שלום שלום, ברוכים הבאים לרגע של חינוך. אנחנו עדיין בשבוע של מענה לשאלות, ועדיין בדברים שנאמרו ביחס למבחן התוצאה, הזכרתי שחכמי ישראל הפקיעו את החינוך באופן חלקי מן ההורים, והעבירו את משימת החינוך על מוסדות החינוך ועל בתי הספר וישיבות, בגלל מבחן התוצאה, בגלל שסברו שמערכת החינוך יכולה להועיל יותר ולהצליח יותר מהבית. והנה, נשאלתי על ידי אחת מהצופות. שאלה בהקשר זה, ואני אקריא את השאלה. הרב אמר שמערכת החינוך כיום מצליחה יותר מההורים, והתפלאתי מאוד. גם כיוון שיש המון המון ביקורת על מערכת החינוך כיום, וגם כי מתוך ניסיוני האישי, ודווקא חיובי, ממערכת החינוך, עם כל הכרת התודה הגדולה שיש לי עליה, בסוף מי שיקנה לי באמת מידות טובות, ברוך השם, ואהבת תורה, הם יותר מכל ההורים שלי באישיות לדוגמה שהם שלהם. אז הצופה שואל, מה, מערכת החינוך היא מצליחה יותר מאשר הבית? טוב, הדברים שהזכרתי כמובן מבוססים, היו מבוססים על דברי חז"ל, על גמרא במסכת בבא בתרא, דף כ"א. הגמרא שם מספרת את תולדות התפתחות מערכת החינוך בעם ישראל, ואני אקריא את הדברים. ומתוך הדברי חז"ל האלו תובן באופן ברור מה הייתה כוונתי. אומרת הגמרא, זכור ברם, זכור אותו האיש לטוב, וישוע בן גמלה שמו, שאלמלא הוא נשתכח תורה מישראל, שבתחילה מי שיש לו אב מלמדו תורה, מי שאין לו אב לא היה למד תורה. מה הדרוש? מה למדו? מאיפה, למה מי שלא היה לו אב לא למד תורה? בגלל שכתוב בפסוק, ולמדתם אותם ולמדתם אתם. אתם צריכים ללמד, הורים צריכים ללמד. מי שלא אב, לא היו לו הורים, בין שהוא היה יתום, בין שהוריו לא היו מנוסים בדרכי חינוך, לא למד כלל. התקינו שיום מושיבים מלמדי תינוקות בירושלים, עיר הקודש, עולם התורה, סמוך למקדש, סמוך לסנהדרין. מה ידרוש? כי מציון תצא תורה. ועדיין, מי שיש לו אב, היה מעלו, מלא אותו לירושלים ומלמדו. מי שאין לו אב, לא היה עולה ולמד. התקינו שיהיו מושיבים בכל פלך ופלך מוסדות חינוך, בתי מדרש, בתי כנסת. ומכניסים אותו כבן 16, כבן 17. אבל מה קרה? מי שהיה רבו כועס עליו, מביעית בו ויוצא, מרד גיל ההתבגרות. עד שבא ישוע בן גמלה ותיקן, שיהיו מושיבים מלמדי תינוקות בכל מדינה ומדינה, ובכל עיר ועיר, ומכניסים אותו כבן שבע, כבן שש ובן שבע. הנה, ראו שהחינוך בבית איננו מקיף את כל הילדים, איננו תורם לכל הילדים, ולכן הקימו מערכת חינוך. זו הכוונה שבחנו את מבחן התוצאה, וכתוצאה ממנו שינו את כל דרכי החינוך, רצון שתשרה ברכה בעבודתנו החינוכית. שלום שלום.